פרשת ילדי תימן, המאבק שהוביל רינה מצליח, הביא לפרסום המסמכים הסודיים, והבוקר בכנסת דיון שעסק בעדויות דרמטיות שהופיעו בפרוטוקולים ובהם ניסויים שבוצעו בילדים. חבר הוועדה, חבר הכנסת אמיר אוחנה, הקריא שם קטע קשה במיוחד. אני מרשה לעצמי, היא כותבת, כאן להביע את הדעה שלי שבחדר זה, חדר 2, 80% של ילדים שמתים מתים רק מהזנחה וחוסר טיפול נכון. 80%, רבותיי, זו לא רשלנות, זו לא מקריות. 80% זה כבר עולה לכדי כוונה. וכשאני אומר כוונה, אני אומר את זה כמשפטן, עולה כמובן באופן אינטואיטיבי המילה רצח. ואם אני אומר רצח, הרי שגם המילה הזו מופיעה כאן בהמשך. שלום לך, חבר הכנסת אוחנה. שלום, שלום, ערב טוב. הנה, ראינו את זה עכשיו. באמת קשה להקל שדברים כאלו נעשו כאן על פי הפרוטוקולים. אני משער שגם אתה הופתעת. שמע, כל מי שעוסק בפרשה הזו חושב שהוא מדבר במושגים של זעזוע והרעדה של אמות הסיפים. אני לא חושב שאנחנו מבינים עד כמה. אם עד עכשיו חשבנו שדובר בחטיפה של ילדים ממשפחות של יוצאי תימן, המזרח והבלקן והעברתם למשפחות אחרות, עכשיו אנחנו מגלים שמדובר פה אפילו בתופעות חמורות מאלה, כאילו שאלה לא חמורות מספיק. אנחנו מדברים פה על מעשים שעולים לכדי חשד לרצח. אנחנו מדברים על מעשים שמדובר כאן, תראה, כותבת רופאה, דוקטור רוטנברג, כותבת ב-12 למרץ 1950 לדוקטור מן, המצב שמצאתי בבית החולים בראש העין. והיא כותבת כאן, לא פלא שחברים שלי רצו להיפטר ממני, אם גם השתדלתי להיות נימוסית איתם, אבל זה נוח לסגור את העיניים, וההרמוניה שלמה, אפילו לא מבינים שהם הרוצחים של הילדים. עכשיו, תשמע, אתה שומע את זה, אתה אומר זה הזוי, זה מופרך, רוצחים. מילא במרכאות, כן? לחטוף ילדים, להעביר למשפחות שאין להם ילדים, מילא. אבל לרצוח, מה האינטרס? ואז אנחנו ממשיכים לנבור ולחפור ולגלות. אז באמת, בוא נגיע לאינטרנט. יש בפרוטוקולים האלה עדויות שלמעשה מערערות את טענת המדינה שמדובר במוות טבעי של ילדים. הנה, בהמשך למה שאתה אומר. ואתה השתכנעת שהמשפחות טענו בצדק שלקחו להם את הילדים. מתוך מה שראית, איך אתה מבין את מה שקרה שם? מה הסיבה? מה היו המניעים? בשם מי זה נעשה? עולות בפנינו עדויות שמדובר בתקופה שבה רצו לחקור את בעיות הלב, וגילו שבקרב יוצאי תימן אין בעיות לב, ולכן אני הולך להגיד דבר מזעזע. היה ביקוש ללבבות של יוצאי תימן לצורך מחקר, ועל הלבבות הללו קיבלו הון עתק. אלה מה שעולים בעדויות, אלה העדויות, אלה דברים שאנחנו רואים. כך שכשבבית החולים היא כותבת, אני רואה פה דברים מזעזעים בחדר שאמור להיות מחומם כי יש בו ילדים עם דלקת ריאות, החדר כל כך קר שאפילו האחיות לא יכולות לעבור שם, ופלא שילדים מתים, ומבלבלים בכוונה את גיליונות הרפואיים וממספרים את המספרים לפי מספרים ולא לפי שמות, וכך יוצא שילדים מקבלים טיפול רפואי של ילדים אחרים ומתים. תראה, 80% מהילדים שמתים בגלל רשלנות והזנחה וטיפול לא נכון, לא בגלל מחלות שלא היה להן טיפול, לא בגלל שלא היו תרופות, זו כוונה. אנשים הרוויחו על זה הרבה כסף, המדינה הרוויחה על זה הרבה כסף. אלה האשמות בעיקר מאוד מאוד קשות, ואתה יודע, אין מה לעשות, כולם שומעים את זה לראשונה, לאט לאט צריכים להקל ולחשוב מה עושים בעתיד, איך מטפלים בעניין הזה להבא ובכלל להביא את התמונה מלאה. המעט שאנחנו יכולים לתת למשפחות האלה, זה המינימום, זה את האמת. אם היה פשע, להודות בפשע הזה. אנחנו נמשיך לחקור, נמשיך לנבור, נמשיך לבדוק את העדויות, לקרוא עד שנגיע לאמת. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך. תודה לכם.